אנשים כמוהו כבר אין, בטוב לב הזה וביושר ובהגינות, אין אנשים כאלה. לי הייתה תוכנית בכותרת ובשוליים. רצינו שיהיה מגיש נפרד לכותרות. החלטנו להביא את דניאל פאר שהיה קריין, וב-20 דקות הנותרות הקראנו סרטונים משעשעים. ואני המגישה של הפרפראות האלה. ואז עבדנו יחד וגם היינו מגישים מהדורות יחד. היה נעים להגיש איתו, כי האווירה הייתה נעימה. הוא הגיש כמה תוכניות מלבד מבט. הוא הגיש כמובן את האירוויזיון. גבירותיי ורבותיי, ערב טוב מירושלים. וגם את פרס ישראל. הוא האדם הכי מקסים במחלקת החדשות. טוב לב, נבון, חכם, יצור נדיר ממש, בנוף הטלוויזיוני. הוא אף פעם לא דרס מישהו, אף פעם לא הלך מאחורי מישהו. כולם מאוד מאוד אהבו אותו. הוא גם ידע עברית מצוין. תמיד אפשר היה לשאול אותו. לא היה צריך להיעזר בלשונאים. אני שואל אתכם, הצופים, כשמדברים ברייש, זה הרבה יותר רדיופוני, יותר ברור. מאשר אם אני אגיד ברור, מה ברור, מי ברור? הוא נפטר צעיר, הוא הלך לעולמו טרם עת, הוא היה איש מקסים.